שוק המרצים עמוס כל כך שלעיתים נדמה שיותר משיש אנשים שרוצים להקשיב, יש כאלה שרוצים לדבר. הפעם מנחם הורוביץ הלך לקבל כמה טיפים איך להופיע נכון מול קהל. 1,500 מרצים רשום אצלך במאגר המוחות? כן, 1,500, אפילו הייתי אומרת יותר, אולי 2,000, ועוד ידינו נטויה, יש ביקוש אדיר. כל בן אדם שני שאני עוברת ברחוב הוא מרצה בפוטנציה, והיה רוצה נורא להרצות. כשאני התחלתי לפני 13 שנה, הביקוש היה קטן. עד לאט הבינו החברות והארגונים, שעל מנת לתת לעובד איזשהו ערך, איזושהי העצמה, אפשר לתת להם צ'ופר במרכאות, ולתת להם הרצאה, הרצאה שתיתן להם ערך, שתיתן להם כוח, שתיתן להם העצמה. מגיע לפה ואני אומר, אוקיי, אני רוצה להיות מרצה, ואת אומרת, מנחם, אתה ראוי לכך. תן לי כמה טיפים ככה להרצאה טובה שתהיה מושכת, כותרות שמתאימות לכל אחת מן ההרצאות. אוקיי, אז קודם כל, הטיפ המרכזי זה א', שיהיה לך חוש הומור, אתה כזה רציני מנחם, אתה רציני, ישר מתבאסים, תשדר יפה, תשדר נעים, דבר קצר ולעניין, היום אנחנו בעולם הטוויטר, היום אנחנו בעולם הממוקד והקצר. מה התחום שמבקשים לנו את הכי הרבה מרצים? הביטחון מאוד אקטואלי כשיש איזה אירוע ביטחוני, כלכלה שוב אקטואלי בימים האלה אחרי הבחירות והמצב הכלכלי, אבל בעצם הנושאים הכי הכי מבוקשים זה הומור, צחוק, אנשים רוצים קצת להתרווח, להתרענן, וסיפורים אישיים, סיפורים אישיים שיש להם המון כוח, זה נושא מאוד מאוד מבוקש.